אי שוויונות עם ערך מוחלט אפשר כמובן לפתור גם אלגברית. בואו נראה דוגמה. אז הדוגמה שלנו תהיה בדיוק אותה דוגמה מהסרטון הקודם. x פחות 3 בערך מוחלט קטן מ-5, רק הפעם אנחנו רוצים לפתור אלגברית. יש כאן שתי אפשרויות. האפשרויות נקבעות לפי ההגדרה של ערך מוחלט. אני מזכיר לכם, ערך מוחלט של x זה x בעצמו עם x גדול שווה 0, או מינוס x עם x שלילי. אז הנה המקרים. המקרה הראשון זה המקרה שבו x מינוס 3, מה שבתוך הערך המוחלט, גדול שווה 0, שזה דרך אחרת להגיד שx גדול שווה 3. במקרה הזה, הערך המוחלט שלו זה הוא בעצמו. כלומר, אי e השוויון הוא פשוט x מינוס 3, קטן מ-5, וזה פתיר מיידית x קטן מ-8. אז זה הפתרון לאורך הענף הזה. זהירות. האם כל x שקטן מ-8 פותר את אי השוויון? בואו ניקח למשל x להיות מינוס 7. מינוס 7 הוא קטן מ-8. מינוס 7, מינוס 3, זה מינוס 10. מינוס 10 בערך מוחלט זה 10. 10 לא קטן מ-5. איפה הטעות? שלא כל x שקטן מ-8 פותר, אלא רק x שקטן מ-8, וגם גדול או שווה לשלוש. זה התנאי שמאפשר לנו לפנות לענף הזה. אז בסך הכל איקסים שקטנים משמונה וגם גדולים שווים משלוש, זה כל האיקסים שקטנים משמונה וגדולים שווים שלוש. אלו הפתרונות לאורך הענף הזה. מה לגבי הענף השני? הענף השני זה המקרה שמה שבתוך הערך המוחלט שלילי. אם מה שבתוך הערך המוחלט שלילי, כלומר x קטן משלוש, אז הערך המוחלט זה המינוס שלו, כלומר מינוס x פחות שלוש קטן מחמש. ושוב, העברות אגפים פשוטות, אולי נפתח סוגריים קודם, מינוס x פלוס שלוש קטן מחמש, לכן x גדול ממינוס 2. ושוב, לא כל x שגדול ממינוס שתיים פותר, קחו למשל x שווה עשר. אני מקפיד לקחת x שלא נופל פה. אם x הוא 10, 10 הוא גדול ממינוס 2, אבל לא פותר, 10 פחות 3 זה 7, גם בערך מוחלט, וזה לא קטן ב-5. התשובה היא, x'ים צריכים להיות גדולים ממינוס 2, וגם קטנים מ-3. ובסך הכל, x'ים שקטנים מ-3 וגדולים ממינוס 2, הם הפתרונות לאורך הענף הזה. בסך הכל, הפתרונות הם, כל ה-x'ים, שקטנים משמונה וגדולים או שווים לשלוש, או איקסים שקטנים משלוש וגדולים ממינוס שתיים. עכשיו תראו, מה זה להגיד או? איקס בטווח הזה הוא בסדר, ואיקס בטווח הזה הוא בסדר, אבל שני הטווחים האלה צמודים. כלומר איקס שמקיים את זה או את זה, זה בסך הכל כל האיקסים בין שמונה למינוס שתיים, כמו שבאמת יצא לנו בפתרון הגאומי. תסכימו איתי שהפתרון האלגברי היה הרבה יותר מסובך, כאילו שלא לצורך, לעומת הפתרון הגיאומטרי שעשינו אותו בקלילות. אנחנו נראה בדוגמאות יותר מסובכות שיש יתרון לעבודה מסודרת עם הפתרון האלגברי. בדוגמאות פשוטות לכו על הגיאומטרי, קל ואלגנטי. בואו נראה את הדוגמה השנייה, המשלימה, ש-X פחות 3, גדול מ מה קורה? בסך הכל הסימנים מתהפכים, נכון? x פחות שלוש גדול מחמש, אז כאן זה יהיה גדול מחמש וכאן זה יהיה גדול משמונה. אבל עכשיו שוב צריך לשים לב טוב-טוב להתניות שלה וגם. x גדול משמונה וגם x גדול שווה שלוש, בסך הכל זה כל ה-xים שגדולים משמונה. ובענף השני, כאן זה הופך לגדול, כאן זה הופך לגדול וכאן זה הופך לגדול. x שקטן ממינוס 2 וגם קטן משלוש זה xים שקטנים ממינוס שתיים. אז זה הפתרונות לאי שוויון הזה, כמו שראינו בפתרון הגיאומטרי. בסרטון הבא נראה דוגמה יותר מסובכת, שיש בה ערכים מוחלטים ביותר ממקום אחד, היא תתפצל ליותר מקרים, ונעשה את זה بقوا فينا الجبر